אוקיי. יוסי, כן, מה דעתך על קהילת העבריים בדימונה? מדהים. העבריים הישראלים. הקטע הזה זה מדהים, כן. בייחוד שאני מכיר אותם מלפני 50 שנה שהם הגיעו לארץ. באמת? אשתי עבדה איתם, מה אתה אומר? מהשגרירות האמריקאית, עם כל בן עמי הכבוד. קרטר בזמנו. יפה. באמת? היא נסיכה שלכם, אוקיי. איך קוראים לה? אינגריד. אינגריד. אוקיי. Remember אינגריד? לא, את נולדת, שלחתי לה תמונה שלך והיא לא מכירה אותך, היא אומרת, את נולדת אחרי שיצאה לפנסיה. לא נכון, היא יצאה לפנסיה לפני 9 שנים, את יותר מ9 שנים. אתה יכול לצלם אותנו איתו? רגע. בטח. אוקיי. דורון, וואטסאפ. תצלם, דורון, אתה מצלם. לא, אני לא מכיר את המכשירים מה האלה. יש לו? רגע. פה, בדיוק פה. נהניתי להיות כאן אצל העבריים האלה בדימונה. פעם שעברה כשהייתי לפני שנה, בשמחה הצטרפתי לטיול נוסף כדי להיזכר בטעם הגלידה הנהדר, לראות את הניקיון מסביב לבתים, את הענווה ואת הצנעה ואת האחווה שיש במקום. יפה. כל מה שנכון. לא צריך לחזור על דבריה. נהנינו מאוד מאוד מאוד. ואת היית מקסימה משכילה. תודה. יש לה שם מחייב. מחייב. באמת, החיוך שלך מדהים. תודה. והסיפורים, הסברת את הכל נורא נחמד, למרות שאני לא... 5. 5 ילדים. אבל למרות שהיינו עם הקבוצה השנייה, נהנינו ממך מאוד. תודה.